כי זה יום ירושלים. כי מחר זה יום ירושלים. יום חגה, יום הולדת. זה יום חגה, זה יום הולדת, ובעיקר אנחנו יודעים שהציבור באבל, תהיה איתו באבל. שהציבור שמח, תצטרף לחגיגה. אל תשב בבית ותראה את הטלוויזיה. כלומר, תראה ערוץ 20. אבל חוץ מזה, תכנס לאוטו, תכנס לאוטובוס, תבוא מחר לירושלים. אז אני כן אגיד שבעצם רוב הסיורים שלנו הם במקומות שהם ידועים, מחנה יהודה, מחלאות, מאה שערים, יש לנו סיורי מאפיות וצ'ולנטיות, חיי לילה בימי חמישי, זה נקרא ליל שישי, מזמין אותך, אתם תתאמו. במאה שערים? במאה שערים, הרינג וצ'ונטים ומאפיות. חוויה? אנחנו נכנסים למאה ה-19, נכנסים לעולם אחר, אנחנו נכנסים שם למקומות, כמובן עכשיו עם הקורונה היה קצת קשיים, אבל אנחנו נחזור. קבלו אותי יפה שם במאה השערים? אז תראה, אני אהיה ככה הכי ישר בעולם. תהייתי כן. 99% מהמקרים הם כל כך סקרנים, החבר'ה, והחבר'ה מחוץ לשכונה כל כך סקרנים, שהחיבור הוא חיבור מדהים. כל סיור אני מקפיד שיהיה מישהו מהשכונה ויבוא וידבר. זה חשוב מאוד. תמיד יש ככה קצוות, אבל מה זה? זה קצה קצוות שאומרים זה מילה. אני גם דן אותם לקו זכות, כי הם יוצאים חובת ידי מחאה. כלומר, הם אומרים, אנחנו חיים כאן בשטייטל, אנחנו לא רוצים שיבקרו אותנו, אז אנחנו קצת נפגין מחאה, אז יצעקו פעם אחת איזה קריאה, ובסך הכל אנשים כל כך מחבקים אותנו, ויוצא מצב שאנשים פעם ראשונה מגיעים נגיד מהמרכז, יושבים לאכול צ'ונט, יחד עם מלא חבר'ה, צ'ונט הכי טעים בעולם, ופתאום איזה מישהו מתחיל איזה ניגון, ויש לך חילונים וחרדים במאה שערים, שמתחילים איזה ניגון ביום חמישי בערב רק בירושלים. אני אומר לך, זה רגע מרתית. עזוב, זה גם טעים, אבל זה גם מרתית. כל... אז איך אני באתי עכשיו בתל אביב, רוצה להגיע אליך לטיול הזה, מה אני עושה? אתה נכנס לאינטרנט, אתה רושם סיור מאפיות בירושלים, Israel to go, ואתה מגיע לאתר, ואתה פשוט משתבץ וקובעים נקודת מפגש במאה שערים או בכותל? לא, נפגשים ברחוב יפו, כי אנחנו לא נכנסים מ-0 ל-100, צריך רגע להיכנס ביחד לשכונה. אז כל יום חמישי זה יוצא, זה נקרא סיור חיי לילה במאה שערים, סיור מאפיות, ב-Israel to go. עכשיו, זה מה שאנחנו עושים ככה באופן שוטף, אבל מחר. תקומו בבוקר ותיכנסו לאוטו. כשאתם מגיעים לירושלים, תחנו את הרכב בנקודה אחת, אל תסתובבו ברכב. אתם תחנו ברחוב אגריפס, לפי דעתי, זו ההמלצה שלי. יש שם חניון? יש שם חניון, חניון אגריפס, יש שם חניון אחרים. תחנו את הרכב, תשכחו ממנו. תתחילו בשוק מחנה יהודה, כי זה נחמד לראות את האווירה הירושלמית, תאכלו ככה איזה רוגלח במרצפן, תשתו איזה שייק אצל אוזיאלי, תתאמו איזה תבלין, ומשם, אחרי שככה תעברו על השוק וככה תריכו את הניחוחות, תגיעו לרחוב יפו, ומשם תיקחו את הרכבת הקלה לכיוון עיריית ירושלים, שם תרדו בתחנה, ותיכנסו לעיר העתיקה. בעיר העתיקה יש לכם הרבה אופציות. אתם יכולים לעלות לטיילת החומות, שנפתחה רק לאחרונה, ואתם יכולים ללכת לטרק. זה ממש ככה, לא טרק קשה, זה טרק עדין, ומחר יהיה יותר נעים. אתם פשוט תלכו על חומות העיר העתיקה, עד לכיוון שער שכם, ואתם פשוט תראו את ירושלים מלמעלה. בחוץ אתם תראו למטה את כל החוגגים שהגיעו ליום ירושלים, ואחרי שתסיימו את טיילת החומות, הייתי מציע, כן, כמובן, להגיע לכותל המערבי. בכל זאת, היה סגור תקופה ארוכה. עושים פתק שיגמר הקורונה. שיגמר הקורונה, לאחדות עם ישראל, לאחדות ירושלים. והייתי פשוט הולך לאיבוד בסמטאות. הייתי נכנס, יש מחר, באמת אין עניין, אין בעיה של הבטחה, אין בעיה של שום דבר, פשוט תיכנסו לסמטאות שאתם לא מכירים, תלכו לרובע הנוצרי, לרובע המוסלמי, לרובע היהודי כמובן, תצפיות מיוחדות, ואם ככה, יש לכם קצת, כמה דקות, ויש לכם את היכולת, כן תעלו לתצפית, נקרא זה פנורמית, שמחר כל הפידים לקראת שבת, תרשמו שבת שלום ירושלים, איזה תצפית יפה, קבר דוד המלך, שעל הגג קבר של קבר דוד המלך, שם תצפית יפה, או מהר הזיתים, והלוואי שבאמת נחבר את ירושלים ברגליים, גם לציבור הדתי, גם לציבור החילוני, גם לציבור החרדי, שכולם יגיעו לכאן להרגיש את הקסם. אנחנו באמת נמצאים בתקופה מיוחדת, טמפרטורות טובות, ופשוט תקום מהספה. אני מקבל את זה. בלי נדר, בלי נדר. בלי נדר. הבאת פה פיתוי. יוסף שפייזר, אתה צדיק גדול, מאמן יהוד, ואנחנו אולי פה ניקח אותך טיול לירושלים. בשמחה רבה. למאה שערים, כמו שהבטחת. לצ'ונט. לצ'ונט, סגרנו, בלי נדר. הפסקה קצרה וכך חוזרים לעוד הפתעות שקשורות בירושלים כמובן. אל תלכו לשום מקום.
עכשיו יש לי הכבוד הגדול לשבת כאן עם זהודיתו מולה, נכון? נכון. בת שירות שם בבלינסון. נכון. ומשמעות השם שלך קורא זה כתר, צריך להגיד נכון. את זה. נכון. כתר מלכות. כתר זה הכי העליון. גבוה. זה העליון. נכון. זה כתר חוכמה ודעת, בינה וכל הכבוד. נכון. אבל הכל מתחיל מהכתר. ולכל יום הזיכרון, ה-4,000 של יהודי אירופה, 4,000 נספים. יהודי אירופה שנספו במסע במסודן לישראל, תתארח זוהידיתו, תספר לנו את סיפורה, נכון? נכון. תספר לנו את סיפורך? נכון. מה סיפורך הוא? הסיפור שלי הוא, עליתי ב-2007, נולדתי בכפר שנקרא גוג'ה. אחרי שהייתי בת 3, עברתי לגונדר, שזה היה תחנת ביניים לעליית יהודי אתיופיה. היינו שם 5 שנים. אחרי 5 שנים עברנו לאדיס אבבה ועלינו לארץ. ומה שמיוחד בעלייה שלי ושל המשפחה שלי הוא שעברנו, היינו 5 שנים בגונדר, ובגונדר חווינו הרבה קשיים, אם זה מצד הנוצרים ש... רצו כאילו לעלות במקומנו לארץ. איזה סוג של קשיים ממש בפועל? מה הם עשו? לא, בסדר. אני מתרגשת. אוקיי, אם את לא רוצה להגיד מה הם עשו, זה גם בסדר. סוג של גרמו לנו, רצו גם שנתנצר. אז זה חלק כאילו, אנחנו היינו צריכים לשמור על היהדות שלנו בשקט. וזהו. אז זה מה שקרה בדרך לאדיס אבבה? כן, לגונדר. זה היה בגונדר. שכל הקשיים היו מהנוצרים, זה הקשיים שהם מדברים. נכון. שהם לא רצו שתעלו, וגורם לכם להתנצר. נכון. ומה, איך הם עשו את זה בפועל? הם פשוט היו באים אלינו לבית, ופשוט דופקים בדלת. כאילו, ואז מה, אומרים לנו, בואו תתנצרו, מספרים לכם מה? או שכאילו אומרים לנו, אני בלחץ. זה לא בא בבקשה, כמובן. זה לא היה בבקשה. פשוט אומרים, אם אתם רוצים להיות חלק מאיתנו, אתם צריכים להתנצר. ואם לא? ואם לא, אתם פשוט אתם לא מרגישים, אתם לא צריכים להיות חלק מהמדינה. ואז מה? ואז מוציאים אותנו פשוט, כאילו. מהמדינה? כן. הבנתי. אז מה קרה שהגעת לארץ? מה, בוא ספר את הסיפור שלך האישי. אוקיי, הצלחנו, התגברנו, התגברתם על זה, נשארתם יהודים, לא התנצרתם, ובכל זאת הגעתם לארץ. נכון. ישר אחרי שעליתי, זה היה ב-2007, הביאו אותנו ישר למזכ"ל קליטה שנקרא צפת. בצפת היינו שם 2 שנים, קנינו בית, עברנו ליוקנעם, ואני מתגוררת שם עד עכשיו. נו, ספרי, זה היה... הגיעה השמחה והצהלה? נכון, כן, שמחנו מאוד. זה הגשמת חלום בשבילנו וגם בשביל המשפחה שלי. כמה אחים אתם? אנחנו 5 אחים. וכולם בסדר? הם באו לארץ? כן, מחיים? כולנו. איפה למדת? בנווה שרה, בבני ברק. עשיתי שם מגמת ביו-רפואה. וואו. שזה 15 יחידות. בונה, איך הפתעת עכשיו עם הרפואה? איך הגעת לזה? זה משהו שתמיד רציתי. תמיד רציתי ללמוד רפואה. והיה לי מאוד אהבה למקצוע, אז בחרתי לעשות ביו-רפואה, שזה 15 יחידות, כמו שאמרתי. ספר לנו על הפרויקט גמר שלך בבית ספר. הפרויקט גמר שלי עסק בחולה פרקינסון, שאני ועוד חברה המצאנו שעון בשיתוף פעולה עם טבע, שמזהה את ההתקף, ומזרים חומר למשאבה. וואו. וככה עוצר את התקף הרעידות. זה את היית חלק מהממציאים של זה? כן. מה זה? תראי איזה מתנות קיבלת, איזה מרגש זה. תודה רבה. מה את עושה היום? אני בת שירות, אני סייעת רופא בבית חולים בלינסון, בפנימית בית. אני, כחלק מהתפקיד שלי, עברתי הכשרה מטעם משרד הבריאות, בשיתוף עם מד"א. כמו שאמרתי קודם, בגלל שאני גם רוצה להיות רופאה, אז רציתי... את תהיי רופאה. אני אהיה רופאה. אני יכול לחתום לך על זה. איפה את רוצה, אני חושב לך, אני מבטיח לך, בגלל את תהיי רופאה. אני אהיה רופאה. ורציתי שייתן לי חשיפה, לראות, שיהיה לי חשיפה, לראות את המקצוע מבפנים. אז חיפשתי תפקיד, ועמותת שילה היא עמותה ש...
נתנה לי והראה לי איזה תפקיד מתאים לי. היא שעזרה לי ותמיד איתי ועוזרים לי בכל דבר שאני רוצה. ועברתי הכשרה, כמו שאמרתי, שחודש במדע. אחרי זה הביאו אותי למחלקה לפנימית בית. ובחלק מהתפקיד שלי אני לוקחת בדיקות דם, אני עושה אק"ג, אני משתתפת בביקורים עם הרופאים, ואני, לכל דבר אני שם פשוט. את כבר רופאה? אני רופאה קטנה כזאת, אפשר להגיד. תגידי, זה לא מדהים מאיפה שבאת, איך שעברת, תראי את הסיפור, מאיפה שזה התחיל עם כל הצרות, עם הנוצרים, והדרך עד שהגעתם בקושי עם כל הרגעים הקשים האלה, פתאום אתה מספרת לי שאת בארץ ישראל, כאן עם כל המשפחה שלך, בדרך להיות רופאה. נכון, וזה הגשמת חלום שלי וגם של הקהילה שלי, שהם עברו כל כך הרבה דברים בדרך, הם יצאו מהמקום הנחות שלהם ועברו מסע שהוא מפרך והם לא ידעו לאן הם הולכים, אבל היה להם את האהבה לירושלים, רצו לממש את החלום שלהם. איך בסוף התגברתם על הנוצרים שהצלחתם כן להיות? הרי אמרתם שזה היה נורא קשה והם הציקו לכם. איך עקפתם אותם ובסוף כן הגעתם לכם? בגלל שהיה לנו את, כמו שאמרתי, היה את הזיקה שלנו למדינה, לירושלים יותר נכון. ובגלל החלום הזה, אז כאילו מנינו מעצמנו להגיד לה, כאילו פשוט אמרנו לא להגיד כלום. גם שאני והמשפחה שלי עברנו לאדיס אבבה, לא סיפרנו, פשוט זה היה בלילה. לא סיפרנו כלום לאף אחד, גם למשפחה הקרובה לא אמרנו. פשוט מכרנו את כל הדברים, ופשוט עלינו, עברנו לאדיס אבבה, ומשם פשוט אחרי שבוע טסנו במטוס ו... כאילו הכל היה בשושו. הכל היה בשושו. ככה הצלחתם לנצח את העניין של הנוצרים. כן. נכון? היה בשושו, כן. הייתם ככה בתור כמו איזה מסע, כמו איזה הרפתקה כזאת, אה? כן. מרגשת, מפחידה גם. מפחידה, בעיקר מפחידה. למה מפחידה? כי זה משהו שאתה לא יודע לאן אתה הולך. אתה לא יודע, נכון, יש לך חלום שהוא רחוק, חלום שאתה תמיד רוצה להגשים אותו, אבל אתה לא יודע לאן אתה נכנס, אתה לא יודע לאיזה צרות אתה תיכנס. נגיד, במבצע שלמה, משה יותר נכון, הרבה אנשים יצאו מהבית, יצאו מהבית בלי לדעת לאן הם הולכים. הם עברו הרבה תלאות, אם זה צימה, אם זה רעב, מחלות. עברתם צמון ורעב? אנחנו לא, אני והמשפחה שלי לא, אבל הקהילה שלי, שהם עברו הכל, הם פתחו לי ולמשפחה שלי ולעוד אנשים, פתחו פשוט דרך, שיהיה לנו את האפשרות לעלות לארץ. הם עברו הכל, ואנחנו בזכותכם פה. וואו. אני אמר לך, ריגשת לנו מאוד. אנחנו רואים בדרך שלך ובמסע שלך השראה לכולנו. תודה רבה. ואני רוצה להגיד בהזדמנות... מה שאת רוצה. תודה רבה למחלקה שלי, לפנימית בית, שהם תמיד גורמים לי... שגורמים לראות את היכולות שלי ואת המוטיבציה שלי ללמוד. ונותנים לי השראה להצליח. אמן, ברוך השם. ומעורר השראה בשבילי, ולמשפחה שלי, להורים שלי. יפה, בבלינסון. בבלינסון, גם להורים שלי. תודה רבה. תודה רבה לך, היה עונג גדול. תודה רבה. ואנחנו עכשיו נצא להפסקה קצרה, אחרי זה משפחת שמרלינג פה, עם שירים מפה ועד ירושלים, ועוד הפתעות, אל תלכו לשום מקום. ירושלים, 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 של שלום. ערוץ 20, חזרתם, אתם איתנו, אנחנו בשידור חי, כמובן מתענגים על ירושלים ביום ירושלים, היום כל כך מרגש הזה. איתי כבר באולפן הרב רמי גורן, בנו של רב גורן המיתולוגי, שתכף אתם מכירים בטח מכל הסרטונים של הפריצה בדרך לירושלים, והגברת יפה פרנס, מה שלומך? את המנהלת תחום השיתוף הפעולה באגף התרבות היהודית. ובוא נתחיל דווקא איתך, ספר, את יזמת את כל הרעיון הזה, נכון? נכון מאוד. האגף לתרבות יהודית בראשותו של הרב איתיאל בר לוי. חבר טוב הצוות. שלי. נמסור לו דש חם. נמסור לו דש חם. בשמחה רבה, באמת הוא יוצר, הוא יוזם, וביחד עם הצוות הנפלא. ויש לנו כ-160 מנהלי תרבות יהודית ברחבי הארץ, שנמצאים ברשויות. במועצות האזוריות, במועצות המקומיות, כולנו יחד חברנו ליצור תוכן
ערכי, רוחני. דווקא בתקופה הזאת, כמו שאתה יודע, עודד, אנחנו נמצאים בתקופת שלהי הקורונה, אבל מפסח אנשים ישבו בבית. נכון. ואנשים תמיד יצאו לתרבות. עכשיו התרבות באה אליהם. בוודאי. וזה מה שאנחנו עשינו, מעין מפת תרבות מקוונת. והמפת התרבות הזאת באמת מנגישה לכל בית ובית, לכל משפחה, לכל גוני האוכלוסייה בארץ, אפילו לזרמים שונים, ואפילו גם לנוער, מבוגרים, הגיל השלישי ואפילו הגיל הרביעי, ונתנו להם תרבות יהודית מקוונת. מה זה אומר? זה, בפועל? בפועל זה אומר שיצרנו משחקים, יצרנו תכנים ייחודיים, יצרנו דברים שמנגישים לאנשים הביתה, בלחיצת כפות, בלחיצת כפתור, בפלטפורמה הדיגיטלית שעכשיו נחשפנו אליה כל כך כל חזק, אנחנו רואים שבעצם אנחנו יכולים ליצור תרבות שתגיע לנשמתו של האדם עד הבית. וזה פתרון טוב מאוד להרבה אנשים. זה אמנם יצר חיבורים. תשמע, הזום הפך להיות מקור השראה, ופתאום חיבר חלקי אוכלוסייה שלא היו לפני כן. ופתאום גילינו, אנחנו, אנשי התרבות היהודית, גילינו שאנחנו יכולים ליצור גם מלמעלה וגם מלמטה. ועכשיו גיליתם גם את הרב רמי גורן. רק אני צריך חייב למחות. כן. אמנם יש לי שמיכה לרבנות, אבל אני לא נותן שיקראו לי הרב. אז הגאון, אדמו"ר. לא, אדמור לא כלום, אני, הרב גורן עד עכשיו היה אחד, עכשיו יש כבר אולי השני שזה הבן שלי, אבל אני לא מעדיף. אוקיי. אהב את המלאכה עושה את הרבנות. בואי תספר את רמי, רמי היקר. ככה אנחנו מכירים. אפשר להגיד רמי היקר, מה, איך את מכירה ואיך הוא, איך הוא עזר לכם? אז עלה לי רעיון ליצור יום שידורי מקוון לכבוד יום ירושלים. פתחנו כשבעה שערים, כמניין שערי ירושלים הפתוחים. כל שער מנגיש תוכן מאוד ייחודי לגבי ירושלים. וכשאתה אומר יום ירושלים, אתה אומר דמויות ירושלמיות. אתה אומר דמויות ירושלמיות, זה הרב גורן. ולכן פניתי לרמי אישית. מה אמרת לו? צלצלתי אליו ואמרתי לו, רמי, אתה מוכן לתת לנו הצצה פנימית לבית של הרב גורן, לחדר של הרב גורן? רמי כדרכו הסכים לפתוח את ליבו, מה שנקרא, ובאמת פתח לנו את הבית, פתח לנו את הדלת, ואת הבית הפרטי של הרב גורן. אני מוכרחה לציין שהוא הציג לנו מיצגים כל כך ייחודיים. אתה נכנס לבית שם, אתה מרגיש את האווירה, אתה שומע את הרב גורן, אתה מרגיש את העוצמה הקולית שלו, ואת הסיפור שם מאחורי כל מצב. טוב. צריך לומר שהגברת פרנס, יפה, אני מכיר אותה, הייתי בחתונה שלה. היא לפי לא הזמינה. בעלה, שהוא הזמר החזן ישראל פרנס. גם אותו אני מכיר. אז ישראל היה חזן אצלנו בית הכנסת, בית הכנסת של אבא שלי, אני חושב שהוא היה מגיל 19. ועד שהם התחתנו, זה היה כבר די מאוחר, הוא התחתן יחסית מאוחר. וכל השנים הוא היה שם, הוא היה אצלנו נדמה לי 17-18 שנה, הוא חזן בית הכנסת שלנו. זה היה ממש חלק מהמשפחה, הוא היה כל שבת שנייה אצלנו, כל... ואחרי זה, גם היום, עד היום הוא מגיע כל שנה בשמחת תורה, לא משנה איפה הוא מתפלל, והוא מתפלל היום בארצות הברית, בקוסטה ריקה, בפה ושם, לשמחת תורה הוא תמיד חוזר ארצה כדי להיות בשמחת תורה אצלנו, כי שמחת תורה בלי ישראל פרנס בית הכנסת שלנו. זה לא שמחה. וידוע, אבא שלי היה מתעקש על זה שהוא יבוא מכל מקום שהוא היה בעולם, והוא, באמת זה חגיגה מיוחדת במינה. זה פה הקשר למשפחת פרנס, פה הלינק. מה שבאו לך מורך בו, אז תקשמע, אני חייב להם. האמת היא שגם ישראל, ישראל למד במדרשייה, אשתי עלתה ארצה מאוסטריה. רמי, אתה מגלה את כל הסיפור. לא, זה חשוב, זה חשוב. היא למדה, עלתה ארצה מאוסטריה, והיא למדה באולפנה בכפר פינס, והם הכירו שם. והוא הכיר את אשתי לפניי עוד. אז אני באיזשהו מקום, הוא הביא את אשתי לחבורה בתל אביב, ששם אני הכרתי אותם. אז אתה חייב לפרנס הכל. גם, גם. אז עכשיו, היא ביקשה שתבוא על הבא, תספר על אבא, תספר על התקופה, הסכמת בשמחה. אני בדרך כלל מסכים בשמחה. אני אומר גם לעקמת, אני, נכון שאני... הנה, ספר תורה של אבא דרך אגב. בהחלט, כן. רואים את זה בתמונות כאן במרקע. נכון, האמת שהדבר הזה, הדגל שם, זה דגל שאבא הוריד מהכניסה למסגד עומר ביום הכיבוש. אני אומנם מאוד מאוד עסוק, אני חצי מזמן בחוץ לארץ, ואני בדרך כלל מאוד עסוק, אבל אני ראיתי לעצמי כמטרה, ואני רואה לעצמי כמטרה, לשמר ולהדיר את מורשתו של אבא שלי ולהעביר אותה לציבור. 25 שנה אחרי שהוא נפטר, לכאורה כבר, אתה יודע, לא צריכים לדעת מי זה, אבל אין יום שאני לא מקבל, אנשים רואים אותי ואומרים, כמה אבא שלך חסר לנו עכשיו.
למה? כי הדברים שהוא עסק בהם אז, לפני 50 שנה ו-70 שנה, הם כל הדברים שהיום חוזרים ונמצאים על הפרק עוד פעם. וזה לא רק היום. הם כל 5 שנים, כל 10 שנים חוזרים. הם נצחיים. דברים נצחיים. והגדולה של אבא שלי, באמת, היה לו הרבה מאוד, מאוד גדולות. הוא היה, בעיניי הוא היה גדול מהחיים. אבל אחד מהגדולות הגדולות שלו, הוא שהוא ידע לגשר על הפערים ולפתור את הבעיות. ובגלל זה, הבעיות שיש היום שאנחנו נתקלים בהן ויש עליהן מלחמות עולם, כמו תחבורה ציבורית בשבת, כמו פתיחת מקומות בילוי בשבת. אבא שלי הצליח להתגבר על זה. והצליח, וכולם חיו בשלום עם זה, וזה לא היה. עכשיו, במשך השנים הייתה ירידה וירידה וירידה בסטטוס קוו. וכואב לראות את זה. אבל עדיין אני חושב שהדרך של אבא שלי, אם צריכים לחזור ולאמץ אותה הרבה מאוד אנשים, כי זה הדרך שאומרת, אפשר לחיות כולם ביחד כאן, לא רק אפשר, אפשר וחייבים. כי יש לנו עם אחד, יש לנו מדינה אחת, עם ישראל חייב להיות מאוחד. כי אם עם ישראל מאוחד, אין עליו. אבל כמה היית שהיה, שבמחבר שלושת הימים? שבע. שבע. אני ילד 60. 60. אז שיש אתה בן 7 ובטח כבר היית בכל הרגעים האלה. מה, ראית את זה מאז, שמעת את זה ברדיו? איך היית? א', ההורים שלי היו באוסטרליה, במזרח הרחוק ובאוסטרליה, לפני המלחמה. אוקיי. מפסח, והם חזרו ארצה 4 ימים, 5 ימים לפני המלחמה, באנו לקחת אותם משדה תעופה, שדה תעופה היה ריק. אוקיי. דבר כזה עוד לא ראיתי, לא כמו בקורונה, חשוך, ריק ועם שקי חול. אוקיי. באו אנשים בודדים בטיסה, הם הגיעו מאוסטרליה דרך ארצות הברית, ובכל מקום שאבא שלי עבר בדרך, הוא הלך להיפגש עם קהילות יהודיות, וכולם ליוו אותו כמי שהולך למוות. היו פתוחים שמדינת ישראל כן. נגמרת. כן. ואנחנו, בתור ילדים, היינו ממלאים שקי חול. זה מה שעשינו, שחררו אותנו בית ספר, וישבנו ועמדנו מילאנו שקי חול, צבענו פנסים של מכוניות בכחול כדי שיהיה הפעלה, שמנו ניירות דבק על כל החלונות, כדי שהיו בטוחים שאנחנו הולכים באמת ל... ואז הגענו כן. ל... הם הגיעו, ואבא שלי ישר יצא ל... אני זוכר, בוא נאמר ככה, אני, בתור ילד אתה לא מבין את הפחד ואת הסיכון. אבל מה אתה כן זוכר? אני זוכר קודם כל את הבוקר שהמלחמה התחילה. אני יצאתי, הייתי צריך לצאת מהבית לבית הספר בשעה 7:45, יצאתי כדרכי, איחרתי, ב-8:10 הלכתי לצאת החוצה. יצאתי מהדלת, מתחילה הזקה. שהייתה הזקה ב-8:00 בזה, רצו ישר, לא היה לנו מקלט בבית, היה לנו מין חדר ביטחון שהיה במדרגות, כולם יצאו לשם. רצנו, אני, אמא שלי רצה אחריי, יוצאים החוצה, אמא שלי יוצאת החוצה, טלפון מצלצל בבית. אמא שלי לא יודע מה לעשות, חזרה פנימה לתוך הכולה, השכנות צועקות לרבנית, מה יהיה? החזרה, אבא שלי עלה את טלפון. אבא שלי אומר לה, צפייה, כך קראו לי, אמא שלי צפייה. צפייה, ניצחנו. הוא אומר לו, מה ניצחנו? איזה ניצחנו? הזקה, אנחנו רצים לזה, אנחנו פחד מוות, מה ניצחנו? הוא אמר, חיל האוויר המצרי לא קיים יותר, ניצחנו, זהו. ואז יצא החוצה, סיפרה את זה כולם, כולם אמרו, לא הבינו מה קורה. אז זה הדבר הראשון. נזכר אותי ליום האחרון של המלחמה. מה אתה זוכר? לא ביום הראשון, ביום שחרור הכותל. אז מיד כשאבא יצא מירושלים העתיקה לכיוון חברון, הוא הרים טלפון. והוא אמר שהכל בסדר, והוא סיפר, ברוך השם וזה. אנחנו גם ידענו מקודם שכבר נכבשה, שירושלים שוחררה, כי אבא שלי, הדבר הראשון שהוא עשה אחרי שהוא נכנס לכותל, הוא שלח ג'יפ להביא את הרב רב צבי יהודה, ואת הסבא שלי, הרב הנזיר, שהוא אבא של אמא שלי, להביא אותם לכותל. למה? הסבא שלי, הרב הנזיר, בזמן שירושלים נפלה ב-47, נדר נדר שהוא לא יוצא מפתח ביתו עד שירושלים תהיה בחדש בידינו. אז הוא אמר, ברגע שזה, אני צריך להביא אותו. עכשיו, כשיצאו, לקחו אותם על ג'יפ טולר, הם כולם עם קסדות, והם יושבים, רב צבי יהודה וסבא שלי, עם הזקנים הלבנים הגדולים, בג'יפ פתוח, עם טולר באמצע ועם צנחנים מסביבם. אמרו כולם, בירושלים אמרו, כשראו אותם בדרך, אמרו, זהו, פתחנו את הבעיות. אז זה מיד ידענו. בלילה היה ברדיו את כל השידור, ואני הייתי, הלכנו כל השכנים פחות או יותר, היינו אצל אחת השכנות שהיה להם רדיו מאוד גדול. שמעת והתגעת. האמת היא, אני מוכרח להגיד, אני לא הבנתי עד הסוף את הדברים, כי אתה יודע, ילדים לא קולטים את הדברים. הבנת משהו שטוב קורה. ראיתי את כולם בוכים, כמו ילדים קטנים, שאומרים, אבא שלי תוקע בשופר וצועה ואומר את האל מלא רחמים, ומקריא את המנשר שלו, וכולם בוכים כמו ילדים קטנים.
מרגש. ואני מסתכל ואני אומר, לא, מה, למה הם בוכים? אז אחותי אומרת לי, אני אסביר לך אחר כך. זה מה שאני זוכר. ולמחורת היינו שם. למחורת היינו בכותל. אתה יכול להוסיף קצת על המנשר? אני הייתי, רגע, שנייה, הייתי מוסיף לזה, אבל יש פה חוקים פה, יש פה זמנים, אני לא יודע אם ירשו לי, עוד יוציאו אותנו לחלט מכל הדבר הזה, אבל אני יכול להגיד לך שזה סיפורים אינסופיים, ואנחנו, הם יקבלו את זה. מי שרוצה לשמוע את כל הסיפורים יכול לקבל את זה, אליו הביתה, לתוך החיים. כמו שדיברנו מקודם, לכן אנחנו מזמינים אתכם להסתכל בדף הפייסבוק, בעמוד הפייסבוק של האתר לתרבות יהודית. של משרד החינוך. של משרד החינוך, בדיוק, ושם מוזמנים לראות, קראנו לזה סיור שיח, כי אתה רואה שרמי מתחיל לדבר, זה מרתק. אני רוצה לשמוע פה 4 שעות, אבל יש פה... ואם עד היום ידענו על הרב גורן, אז עכשיו בוודאי שאנחנו עוד יותר מאדירים את האישיות המיוחדת. אז את ההמשך שכל הדברים אפשר לשמוע כמו מה שאמרת, ואפשר לראות ולהעמיק יותר בדברים האלה. לגמרי, לכולם, לכל עם ישראל, ובארץ ובתפוצות. אז בינתיים, רק בינתיים, זה לא נחשב עוד ביקור, תודה רבה שבאתם. רק דבר אחד אני צריך להגיד לך, אבא שלי לא, זה לא היה הפתעה בשבילו. אבא שלי התכונן לשחרור ירושלים שנים קודם. מה שהיא אמרה, המנשר, זה נגיד במילה אחת, אני אומר לכם, יש אצלו בבית מנשר שמצולם אצלהם בזה, שזה אבא שלי הכין כמה חודשים קודם עוד לקראת שחרור ירושלים, שאף אחד לא חשב על זה. הוא היה נביא. ולמטה, לא חלילה, נביא הוא לא היה. האמת, סבא שלי הנזיר, המטרה שלו הוא שאף לנבואה, כי נבואה זה המדרגה העליונה שיהודי יכול להגיע בכוחות עצמו, בלי שזה יבוא אליו מהשמיים. הוא כתב למטה? מוטה גור לידו כתב למטה, לפני 6 שנים התחייבתי בפניך שאנחנו ניכנס יחד לירושלים העתיקה. היום מילאתי את ההבטחה הזאת, מעולם לא התרגשתי ולא נהניתי ממילוי הבטחה כמו היום. אתה עומד ליד הכותל ואני מתפלל ליד, אתה התפללת ליד הכותל ואני לידך, נזכה לשמור על ירושלים לאורך ימים. אמן. עכשיו, יש סיפור מאחורי הסיפור, זה פעם אחרת. זה שיר לנו לסרט, ויש גם ספר אוטוביוגרפיה של אבא שלי שיצא לפני כמה שנים. יש לכם, רק תרצו, יש לכם מידע דולף. בהחלט. תודה רבה לכם, תודה לכם. אתם אל תלכו לשום מקום, תמשיכו, אנחנו ממשיכים עם הפתעות אחרות, אל תלכו לשום מקום. ברחובנו הצער גר נגר אחד מוזר, הוא יושב בצבילו, מכיר את השיר הזה, ולא עושה דבר, איש אינו בא לקנות. יש כזה תוצגה, ויש כזה שחקן אדיר שנקרא אביחי שילו, שהוא כאן איתנו והוא יוצר הסיפור והוא גם הסנדלר עצמו. נכון? סוף כל סוף אני עולה לכאן. כמה זמן אפשר לחכות לך, עודד? אני מחכה ומחכה. היו פה אנשים קודם. לא, אני אגיד לך למה. אני, יש לי עבודה מאוד מאוד חשובה. ציונה חושבת, אני לא עושה שום דבר. לא, אתה עושה. בטח, אני עושה ועוד איך עושה. למה? היא אומרת לי תמיד, רחמים, תלך למכולת, רחמים, תקנה סוכר, תקנה חלב. ואני בעבודה, נשמה, אני לא סתם בן... אל תראו אותי ככה. אני בן אדם עובד. עכשיו, נכון, היא אומרת לי, אבל רחמים, אצלך כל המדפים ריקים, אין שום דבר, רק אבק יש על המדפים. נכון, מודה, אבל תגיד לי אתה, כמה נעליים בן אדם אחד צריך, זוג, שניים גג. אחד גג בלבד, ואני לקחתי על עצמי משימה. מה? אבל מה זה משימה? משימה לכל החיים מה? משימה. מה? איזה משימה? תקשיב, הוא יבוא לכאן. מי זה הוא? הוא! מה אכפת לך מי זה הוא? רואים אתה נגיד לך מי זה הוא? הוא יבוא לכאן. מה אתה חושב? איך הוא ילך? יחף? לא. לא, ברור שלא ילך יחף. הוא צריך שיהיה לו נוח, שיהיה לו נעים ברגל. אם ירצה למשל ללכת על האספלט של ירושלים, אז מה? צריך להתאים לו נעל שיתאים לאספלט. מסכים. אם הוא ירצה לעלות בעלייה... הוא צריך נעליים שיתאימו. בוודאי, אז אני כל הזמן מתקן ומתקן. עכשיו, מה הבעיה? הוא לא מגיע בחורף. אז צריך מהר להכין את הנעל. למה לא בחורף? למה? כי אנחנו לא מתפללים מספיק. אנחנו לא מתפללים, הוא לא מגיע בחורף. אז בקיץ. צריך לתקן את זה לקיץ. נכון, יפה מאוד, אני רואה את החושב, ואדם חושב כל הכבוד. אבל בקיץ הוא גם לא מגיע. אז כל מה שעשיתי בחורף צריך לתקן עוד הפעם בקיץ. נכון. כדי שיתאים לחורף בחזרה. נכון. הוא גם לא מגיע. למה? לא מתפללים מספיק. נכון. רק רוצים ורוצים. אני אבל את שלי עושה, ברור? מה יקרה? מה יקרה? הוא יבוא אליהו הנביא. הנביא. הוא יבוא. מה הוא ינעל? מה, תראה, תראה איזה יופי. איזה יופי. זה אחרי כמה שיפוצים, שעכשיו ציונה אומרת לי, אתה לא עושה שום דבר, תגיד לי. זה שום דבר? לא, זה יפה. זה יפה, יפה.
יפה, זה לא מאיטליה, בקורונה שם. זה המנדים ג'רוזלם הדבר הזה, זה רק יפה, היית צריך עכשיו להתלהב פה. אני מתלהב. אני רואה אני, כמה... אני רק מאופק. אני שם לב, אתה מאופק, עודד, אתה מאופק. אולי תשאל אותה כמה שאלות, ככה יהיה לך יותר, זה אני חייב להמשיך לא, פה. לא, אני רוצה להגיד לך עוד כמה שאלות. כן, נשמה. תשמע, קודם כל זה יפה, הוא בא לבריתות אבל לפעמים, אתה יודע. אבל יחף. אתה מכין את הנעליים. כן, אני מחכה שהוא יבוא לירושלים, אני אחי, הכל מוכן. ואם עוד מעט יצטרך משהו, אני אחתוך את הכל, אל תדאג. הנעליים שלו עליי. עכשיו, כל זה אפשר לראות בהצגה, הסנדלר, מרחובן לו, בשפי השיר, יש כזה נכון הצגה? בהחלט, עודד. אז כן, באמת יש את השיר, נעים מאוד, אז אני עד חי שילון, נכון מאוד. יש את ההצגה לכל שירייך על יום ירושלים. נכון. שלמעשה בהצגה הזאת, מה שאני עושה, אני לוקח קטעי... אני ממחיז את שירי ירושלים. מה שעכשיו ראינו פה זה את הסנדלר בשיר ברחובנו הצר. יש את הנני כאן, יש את ירושלים. אתה ממחיז את הנני כאן? אני ממחיז, לדוגמה לענייני כאן, אני ממחיז מלך שמחפש עיר מלוכה, ומחפש ומחפש ומחפש. הוא עובר לונדון, הוא עובר וושינגטון, את בייג'ין. בסוף הוא קולט... ואז הוא רואה את ירושלים. הוא מוצא בספר שלו שיר על ירושלים, את השיר ענייני כאן. יש את ירושלים של זהב, עולה לרגל, שהוא מגיע פעם ראשונה מארץ הגליל לירושלים. פתאום הוא מקבל הערה וכותב... אז זה בעצם המחזת שירים. המחזת שירים. על ירושלים. יש שיר, ויש הצגה, ואת השיר. יש הצגה, ויש את השיר, את שומר החומות, על תלמיד בתקופת שנות ה-50, שרק חולם להגיע לירושלים, ואסור הרי זה, זה דבר שהוא אסור כרגע נכון. להיכנס. אז, לפני 67. והוא חולם איך, כן, לפני 67, והוא חולם איך אנחנו נלך ונכבוד וזה, ואומר, כל זה חלום. אז איפה אפשר לראות את ההצגה הזאת? בוא נזמין את הצופים. אז קודם כל אפשר לראות בהצגה, אז קודם כל אפשר להזמין אותה דרכי. מה זה דרכך? מה, מתקשרים לך לטלפון? מה? איך זה דרכך? כן, יש בפייסבוק, בכל מיני מקומות. אביחי שילה להיכנס? אביחי שילה להיכנס לפייסבוק. אנא, תתקשר אליי, אני רוצה זמן הצגה. לבוא לראות הצגה. זה דבר אחד. וכרגע עכשיו אנחנו במצב בעייתי שאי אפשר לכנס קהלים, אז אני מעביר אותה בזום. ושמע, זה באמת דבר מאוד, קודמתי אמרה שזום זה דבר נפלא. באמת, זום זה, זה פשוט... זה פטנט, זה פטנט, אני מכיר את זה באופן אישי. ספר את זה לעצמך, איך הגעת על הדבר הזה? מי אתה, צדיק? אז ככה, אז נעים עוד אביחי שילה, אני שחקן יוצר, אני בן 41, אני תושב יישוב שילה, ו... גם שילה וגם שילה, זה יפה. גם שילה, כן, זה הסלוגן. ואני, באמת, הרעיון להצגה הזאת בכלל התחיל בשנת 50 לירושלים, שהמון המון הפקות נעשו על ירושלים, ואז אני אמרתי, איך אני יכול לקחת את הסיפור של ירושלים בצורה מיוחדת? ו... עלה לי הרעיון לקחת למעשה את שירי ירושלים ולהלביש עליהם דמויות, להלביש על השירי ירושלים, דמויות שיספרו מהצד שלהם. השיר למשל, מה שראיתם את הסנדלר, השיר ברחובנו הצער. תשמע, זה סיפור. סיפור מקסים. יורם תהר לב קרב את השיר. נכון, כן, יורם תהר לב, ויהיה רוזנבלום אלחין. נכון. וזה סיפור, זה ממש ממש סיפור לכל דבר. נכון, שם סיפור. ולמעשה, כל שירי ירושלים מספרים לנו למעשה סיפור. את הסיפורים של עיר הבירה שלנו. אז כן, אז אני יצרתי מהסיפורים האלה את הדמויות, וזה... כי למשל בשיר שומר החומות, אז הוא, אז הפזמון, כן, כן, מיכל, אז בכיתה, מיכל, שלמדנו לנגן, נכון? כן, ירושלים, אז... הפקדתי שומרים, אז באמת, ניסיתי לחשוב, מה קרה לתלמיד שישב, וכל הזמן שינן, ירושלים, הפקדתי לך שומרים, הפקדתי שומרים, הפקדתי שומרים, והוא לא יכול להגיע. אמרתי, בוא תתאר את הדמות הזאת שרק חלמה לבוא ולהגיע לירושלים, ורק דיברו על הדבר הזה, וזה פשוט... כל הכבוד. יפה מאוד. אביחד, אנחנו עכשיו נדאג שאנשים יבואו דרך הזום, או עוד מעט גם בחיים, כי אתה כבר מותר לראות את זה בפועל. כן, אבל אפשר להזמין בזום או ב... עוד מעט גם בחיים עצמם, במציאות. אמן, כן. אמן, כן. תודה רבה לך, אביחי שילה. תודה רבה. אתה יכול להישאר פה, כי עכשיו יש למטה, אתה יודע שבכל בכנסת יש גם עזרת נשים, בכלל יש עזרת נשים בכל מקום, אנחנו יודעים את זה. גם בכותל. גם בכותל, בדיוק, עזרת נשים בכותל. יש פה סרט, אתה יודע, של תהילה, פרקל רענן, שבמאית של הסרט, שים לו לשם הסרט, קיר נקודה סדק נקודה דמעה, נכון? נכון. זה שם הסרט. זה שם הסרט. אז מה זה מספרים? מה זה הסרט הזה? אז זה בעצם סרט גמר שנעשה במסגרת בית ספר לקולנוע מעלה בירושלים. הסרט הוא מספר על עזרת הנשים בכותל המערבי. הנה, הוא דיבר, בדיוק הוא אמר את זה. נכון. אז היו כמה דברים שמאוד התקשרו ככה, במשך אולי אני אדגים, אבל הסרט הוא בעצם מתאר נשים מרחבי העולם, נשים יהודיות, שאינן יהודיות, מבוגרות, צעירות, וכולם ככה ביחד עולות לרגל, לכותל המערבי.
אז מעבר באמת לרצון להראות את המקום ולתעד, רציתי גם להראות איזושהי נקודת מבט נוספת. והיא? פרשנות משלי. כשעמדתי ברחבת הכותל המערבי עם המצלמה שלי ביד, אני ככה מצלמת והרגשתי שפתאום משהו קורה. ככה דרך המצלמה פתאום הצלחתי להתחבר למשהו שהוא פנימי יותר. איזושהי מציאות שכשאני מגיעה לשם, למקום עצמו, אני לא רואה אותה. ומבחינתי זה הייתה סוג של תפילה. התפילה שלי. משהו שבחיי היום-יום לא תמיד אני מצליחה להתחבר לזה, כמו כולנו, לכולנו זה קשה. נכון. אז זאת הייתה איזושהי הזדמנות שלי לתפילה כזאת, דרך המצלמה, דרך אותן גיבורות, דרך אותן נשים, שפתחו מבחינתי איזשהו צוער חדש למקום, ופתאום הקיר הזה, הכותל, מקבל משמעות אחרת לגמרי. יפה. ואז גיד בסרט מה, את האנשים האלה המיוחדות שבאות שם, כי את רואה את כל מיני שזה סדק, קיר, דימה, שמה, הן מסתכלות דרך הסדק על התפילה ורואות ודומות? אז אפשר אולי להריץ תוך כדי כמה פריימים ככה... בבקשה, אנחנו... כל הזמן שדיברת, ראו גם מקודם ראו קטעים. כן, אז אני חושבת שהתמונות בעצמן מדברות. הנה, בבקשה, יש פה רק תראה שזה קורה באמת. כן, זה קטע ממאחורי הקלעים. כן, מאחורי הקלעים, כן, עצמם מדברות. של הסרט. זה יונתן בר גיורא, שהוא המלחין המדהים של הסרט. כן. הנה, זה איזשהו פריים שעכשיו במבט מחודש, הסרט נעשה ב-2015, הוא יצא. וזה דרך אגב התמונה הקודמת של הנשים ככה נוהרות, הנערות האלה, זה צולם ממש ביום ירושלים. בערב יום ירושלים, ב-2014, לפני 6 שנים, ועכשיו בסיטואציה הזאת שנקלענו אליה, ושאי אפשר ממש להגיע לשם, וגם בכלל הקרבה הפיזית הזאת פתאום נראית מוזרה, אז אני חושבת שהסרט מקבל פרספקטיבה שונה, ובכלל כל העניין הזה של המגע, הדבר הפיזי הזה שאנחנו צריכים, אנחנו צריכים איזשהו משהו להיאחז בו, ובהתחלה, בתחילת התהליך של הסרט, זה לא היה לי ברור מה זה, זה איזשהו קיר... אני אומרת כמה פעמים את הדבר הזה, זה לא באמת ככה, אבל זה שהוא משהו שהוא נשאר לנו מהחורבן בעצם. נכון. איך היו התגובות? אז התגובות היו מדהימות. הסרט הסתובב ככה בארץ, בעולם, בפסטיבלים, ואנשים אמרו לי שזה באמת פתאום גרם להם להסתכל קצת אחרת. כאילו מה, הסיפור בעצם מספר על נקודת מבט שלך על הכותל? אז שזה לא בדיוק סיפור רגיל, זה סרט שהוא וידאו ארט, הוא סרט שהוא יותר פיוטי, יותר מתבונן. אין פה ממש סיפור של התחלה, אמצע וסוף. זה איזשהו תהליך שהוא יותר, אני יכולה לדבר קצת על התהליך, שבאמת איזשהו תהליך של התבגרות. בהתחלה מראה סוג של מערכת יחסים של נערות, צעירות, גם הצבעים מאוד בהירים. לאט לאט, אחרי זה בהמשך זה ילדות, אחרי כך נערות, המגע הזה על הקיר, הידיים עם הלק, ואחר כך הזקנה של פתאום... הכותל ריק ותחושה קצת של שכאילו אולי נטשת אותנו. אבל בסוף כמובן שזה חוזר שוב להתחלה, זה סוג של מעגל חיים כזה, של מערכת יחסים כזאת, קשר עם הקדוש ברוך הוא, שהוא עובר איזשהו תהליכים במהלך החיים, זה לא איזה משהו סטטי. אבל עדיין מדובר בעזרת נשים, בנקודת מבט נשית אבל. נכון. זה לא הכותל על הרגיל, את מראה אותו רק בנקודה של עזרת נשים. נכון. וזה באמת, אני חושבת שהסרט הזה לא היה יכול לעשות בעזרת גברים, אלא באמת בכלל... כי זה שונה לגמרי, אין מה לעשות. למה? מה שהאיכויות שנמצאות בעזרת נשים לא נמצאות בעזרת גברים. אז תהיה סודות, ספרי, אז אני רוצה לשמוע. בכלל, באופן כללי מאוד מאוד מעניין אותי להתעסק בכל הנושא הזה של המקום של האישה ביהדות. או! לקח לנו 14 דקות להגיד שתגידי את זה כבר. מבחינתי, בשבילי, זה באמת איזושהי הזדמנות להעלות לשיח כל מיני נושאים וסוגיות. יש לי עוד כמה פרויקטים שאני ככה בדרך, חוקרת דרכם את הדבר הזה. אני מצפה שנדבר עוד על הקטע הנשי, על האישה ביהדות, בתורה, במבט, בעניין הרוחני הזה, ששם באמת הם... אני ראי, תראי, אני לא מכיר כלום. אני בא לפה, אני רואה, כתוב לי, קיר, סדק, דמעה, עזרת נשים. אמרתי, אוו,
פה יש פצצה מתקתקת, יש פה עניין. אני לא יודעת. אני כבר רואה איפה זה הולך. אני לא מגיעה מהכיוון הזה. חשבתי, זה סיפור הזה, ואת מסבירה לי, פיוטי, וידאו ארט, הן באות, הן נוגעות, אמרתי, זה לא מה שחשבתי. זה משהו אחר באמת. אני מנסה למצוא את זה באמת מהמקום הפנימי שלי, מהמקום האישי שלי. בכלל להתעסק ב... לא, אני לא מגיעה ממקום ביקורתי או שופט. אלא? כן, אלא ממקום חוקר. אני בעצמי, אני מרגישה שאני עדיין בסוג של תהליך. חקירה, תהליך של הנושא הזה. יש בי צדדים מאוד כאלה ומאוד כאלה שכאילו שמרנים ומהפכניים, ואני ככה בתוכי מנסה למצוא את האיזון. עוד כמה שלמה תהליך, כי סוף התהליך מגיע רק בגיל כנראה מאוחר יותר. תוכלי לבוא לפה ולספר לנו פשוט את הסוף של התהליך. או לפחות מבחינתך, מה עכשיו? הסוף לא יהיה, ואני מקווה שהוא לא יהיה, כי זה באמת תהליך, והשנים עושות את שלהם, אבל... אבל בואי נראה, זה לא נחשב ביקור, תבואי שוב. בסדר, אבל הסרט נראה מסקרן ומעניין, ואולי נצפה, ואולי גם אתם תזכו ללכת לראות, איפה אפשר לראות אותו? אפשר לראות אותו באתר של מעלה. אתר של מעלה. נכנסים לאתר מעלה, נכנסים. כן, יש שם קיר סדק דמעה, אפשר בשמחה. וכמה זורים את הסרט. כן. אז זה מה שנעשה. מעולה. בלי נדר. תהנו, ותודה רבה. רבה שבאת לפה. קצת פרסמות, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. אנחנו כאן בערוץ 20 בשידור חי. אתם יודעים, כל פעם שנה ביום חמישי אני נוהג להביא איזה רב או איזה מישהי או מישהו שככה גדולים בתורה, שיתנו לנו איזה משהו לפרשה שמגיעה לנו עכשיו בשבת, שבו אנחנו צריכים לקרוא את הכנסת. אנחנו היום באופן ספציפי בפרשת במדבר, ספר חדש במדבר, פרשת במדבר. ואמרנו, נביא אולי פעם את הרב הזה או את הרב אחר, ואמרו לי, לא, רגע, יש דבר קצת יותר מתקדם, קצת יותר איכותי, משהו חכם, זה נקרא רפ בפרשה. לא תאמינו, גם הפרשה הגיעה לרפ, ופה לידי נמצאים שני צדיקים אמיתיים, אביור פיירמן ואברהם רבינוביץ', שלום לכם, מה שלומכם? מה עניינים? מה זה רפ בפרשה? או, טוב ששאלת. אני שואל, אבל לא מוותר, אני רוצה תשובה, בבקשה. ככה, בעיקרון הרעיון היה לעשות קטע רפ, שהוא בעיקר הומוריסטי, שמשלב את הפרשה ונושאים מהאקטואליה ביחד. זה הקונטנט הרעיון. במקום לספר פעם איזה סיפור כזה. זה לא הרעיון, זה פשוט התחיל באיזה מסיבת פורים אחת. שמה? שאנחנו שמים ראפ, תוך כדי שאנחנו שיקורים, סטולים, ומתחילים לעוף, מתחילים לזרום ביחד. ואז אמרתי, בוא נקח לזה, את הכיוון הזה, כל פעם עם פרשה חדשה, לפי הפרשה שמגיעה. כן. אחד החברים, החבר שלנו ששותף איתנו בדבר הזה, אמר, בוא נעשה איזה משהו רציני. בוא נכתוב, נעשה ככה לכל פרשה, נעשה לה איזה ראפ. בהתחלה ככה אני הרמתי גבה, לא ידעתי, אבל ניסינו, ווואלה. אוקיי, זה תכף נשמע איך זה עובד, כי יש לנו פרשה במדבר, נשמע איך אתם עושים את זה, אבל לפני זה, פה קצת על עצמכם, מי אדוני, מי, מה... זה לא התחיל, לא לדעת בפורים, התחיל משהו קודם. קוראים לי אברהם רבינוביץ', אנחנו שתינו גרים במושב זמרת בעוטף עזה, חברים משם. זה המקום שמצאו לי לגור בעטף הזה שם, בזמרת? זה בסדר? זה נעים? מישהו צריך לגור שם, לא? נכון. וזה נוח לכם? זה רגוע, שקט. אוקיי. כששקט נפלא, כשלא שקט, אז באים לירושלים. אוקיי, אוקיי. ומה קרה שם? כישרונות? מה למדת? מה? תלמיד ישיבה? בלי קשר לזה. אתה עושה גם טיולים, נכון? טיולים בארץ. לאתיופיה, כן. אני, יש לי חברה שמתמחה בתכנון והוצאת טיולים לאתיופיה. זה גלגול אחר, אתה יודע, כל בן אדם מסתובב בעולם עם כמה גלגולים, אז זה אחד הגלגולים שלי. אני עבדתי עם הקהילה היהודית שממתינה לעלייה באתיופיה, שהם קהילה שמסורבת עלייה, אז אני עבדתי איתה. טיילתי, ועוד פעם טיילתי, ועוד פעם טיילתי, ככה על הדרך. אמרת, אני יכול להיות מדריך טיולים. ואז אתה יודע, אתה צובר ידע, יד צבר את תאוצה, הוצאתי ספר טיולים לאתיופיה, פתחתי עכשיו חברה לטיולים לאתיופיה, התחילה הקורונה, אין עבודה, אין שפה, קשה. אז... מדהים. ואתה, מה לפני הרפ הפרשה, מה עשית? תראה, שואלים אותנו מה אנחנו עושים בדרום, אני אומר, עד היום אני לא יודע, אבל וואלה מבסוטים, האמת, אנחנו כבר כמעט... מחפשים משהו. 10 שנים שמה, התחלתי בתור בחור ישיבה, האמת, אחרי הצבא, אבל למדתי בסדרות 6 שנים, ואז חיפשנו משהו יותר מושב, טבע, והגענו לזימת, יש שם גרעין, יש שם חבורה מדהימה של אנשים. אנחנו נהנים. וואי, סקרנתם אותי על הזימרות הזה. משתדלים להראות גם את זה שאנחנו נהנים.
כן, גם אם לא נהנים, אתם מראים שאתם נהנים, נכון? כן. כי לעשות רושם טוב. משתדלים. פרשת במדבר. כן. ספר חדש. לא הולכים בבית כנסת, עדיין לא הלכנו במושב, אני מקווה שבת פנגר בבית כנסת, אם מותר. נקרא את הפרשה, אני כבר קצת קראתי אותה. וספרתם שמות, נכון? יש שם הרבה, כן, זה מפקדים, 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 מפקדים ומפקדים. קצת קשה לעשות את זה חומר, אבל בוא נראה איך אתם לוקחים את הדבר הזה ועושים איזה ריאפ. אני אגיד שהיה לנו בכלל תקופה מאוד מאתגרת, כי אנחנו שמים, אנחנו שרים גם על הפרשה וגם על האקטואליה. ועכשיו במשך חודש וחצי שעשינו את זה, כל הפרשות היו על קורבנות, וכל האקטואליה הייתה קורונה, אז כל פעם אתה צריך להגיד את אותם דברים. יש גם ממשלה חדשה, וקרו דברים, ואחדות, וזה. אז השבוע, מה שהחלטנו, זה באמת הפרשה קצת התגרה אותנו מדי. יש את יום ירושלים, אמרנו שאנחנו נעשה שיר במיוחד ליום ירושלים, וכמובן, דבר גם על מה קורה עכשיו, על הממשלה, על המצב בארץ. כל זה בראפ שנשמע עכשיו? אתה הולך ליפול מהכיסא. יו, יו, רגע, שנייה, נצא תכונן, שנייה רגע אחת, נצא לשבת טוב. חבר'ה, זה ראפ מאוד מיוחד. תביא, בוא נחליף כיפות רגע, תעשו את זה. בבקשה. עכשיו אני זה, עכשיו אתה מוכן. אוקיי, בסדר, קדימה. זה ראפ אמיתי על הפרשה ובכלל ואקטואליה. שימו לב, ראפ הפרשה, בבקשה. יאללה. יאו. יאו, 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 יאו. עוד שבוע עבר והשרף סוף סוף נשבר, מתרגשים להתחיל איתכם חומש במדבר, הילדים כלואים בגן. מתחילים את החומש כשעושים מפקד, יהודי זה יהודי, לא שוכחים אף אחד. זאת תינוק שנשבע ולא ערב רב, כמו בעיר הקודש ירושלים של זהב. ירושלים זה עיר של שלמות ההפכים, מאחדת בשלמות בין יהודים ל... מאחדת בשלמות בין חרדים לחילות. מאחדת בשלמות בין ימנים ל... מאחדת בשלמות בין נוצרים לבין ארמנים, רק תגיד ברוך השם ותקבל מיליון אמנים. יש שכונות יוקרה, חיים של תותים ושל פטל, ושכונות שעוד בסגר, שחיים כמו בשטייטל. במחילה ירושלים, את צריכה להיזהר, מקווים שאחר אפי פרץ משהו יישאר. לא רוצים להפחיד, לא צריך להיות לחוץ, לא כאילו מירי רגב תהיה שרת החוץ. אבי אור אחי, לא בא לך איזה תיק. האמת היא שכן, אבל לא רציתי להציק. קדימה חבר, מזכורת שש ספרות. אני רוצה תיק ביצועי, אקח את שר הטבעות. אם את כל השרים האלה לא יהיה זה פלא, אם ברוטציה היא שלח גם איזה שר אחד לכלא. מה עם כל הרקקנים? השר לענייני מיהו? תן משהו לשמאלנים. קחו את שר הנתניהו. ממשלה שוביניסטית, גם את דרעי זה מרשים, דודו פרוק עוד יהיה שר לענייני נשים. שחיתות, בזבזנות, רעבתנות, חסרת צורה, גן צרימת הבוחרים. בני בן ילד רע. אז לך ירושלים, בין ירדן לים, תשע קבין של יופי ושיקפצו כולם. בדד יושבת כמו כולם ובלי בחומה, ובגלל הפועל ירושלים אדומה. עיר שמאחדת לה בין ישן חדש, עוד נעשה ראפ עם טופק ובית המקדש. ואם לא, אז לפחות בברכת הסולטן, או בזאבו אצל רבנו נחמן באומן. יש קדושה באוויר, שכינה, נירוונה, מימי דוד המלך עד מלכות אלי אוחנה. ומשפט אחרון, לפני שהשיר נגמר, אוהבים את ירושלים, ויאללה ביתה. ולך ירושלים, בין ירדן לים. לך ירושלים, ינעל דינק העולם. יאו, ערדי. בואו, שבו, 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 איזה יופי, איזה יופי, אהבתי את זה מאוד. הראשון שלנו בלייב. מה זה, יפה מאוד. הראשון בלייב. בואו, נכנס את הכיפות, זה כבר שלך עכשיו. שלא תלחץ. זה לא רוצה, טוב, זה עולה לי, זה עלה לי 4 שקלים. תראה, אנחנו מתכנסים ביום שישי, בקבוק ערק, יושבים. תוך כדי הבישולים. איפה בבישולים, בזמרה? כן, בזמרה, כל פעם בית של מישהו אחר. למה הזמנתם אף פעם? תזמינו. אנחנו מזמינים כל הראפרים נצ'י נצ' טונה, כל מי שרוצה לבוא, אנחנו מאתגרים אתכם לעשות את הפרשה, גם ללמוד את הפרשה. הבדיחה שלנו זה שבזכות הרי הפרשה, אנחנו צריכים ללמוד את הפרשה לפני ולדעת מה קורה, אז אנחנו... רווחתם. זה השתיים מקרה, אחד תרגום שלנו. איי, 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 איי. יפה. עם התרגום, תעשו פעם משהו עם התרגום גם אולי. הנה, זה לא תרגום, תרגם לו זה, מתרגמים את זה ליום יום. שפת רש"י. זה השלב הבא, לאט לאט, יש לנו נשוף. איפה אפשר לראות אתכם? איפה אני יכול לראות אתכם? בעיקר ביוטיוב, יש לנו ערוץ יוטיוב שקוראים לו... זה נהיה ויראלי. ראפ פרשה, זה התחיל להיות ויראלי, שבוע שעבר זה שבר את הרשת, זה ממש, קיבלתי תגובות, אנשים מהתיכון, אנשים מזה, פתאום הגיע מלא מלא הודעות. כל שבוע אנחנו עושים, כנראה שבוע שעבר עשינו משהו קצת יותר טוב. אז תבואו שוב, אולי בשבוע הבא שתהיה פרשה חדשה. חבר עלינו. כל שבוע יש פרשה, יש ראפ חדש, אנחנו ביוטיוב, אנחנו באינסטגרם. לא יקרה לכם שוב, זונה עכשיו ביקור, תבואו פה, עוד פעם תעשו פרשה חדשה. עוד מתי שאתה רוצה, אני בא אליך הביתה קפה. באמת? תוכנית, לא נבוא לירושלים, יכול להיות גרגי ירושלים, אני גר ברעננה, זה רחוק. תבוא לפה. יאללה. בסדר? חנתנו סגור. אברהם ואביור,
צדיקים אתם אחד אחד. אמן, בעזרת השם. אתם, יש לנו כתב יקר, הלל נמצא כרגע בביתר יפו. שמעתם על זה? מי זה? קוראים לו הלל ביטון רוזן. הלל ביטון רוזן. הוא עובד פה בערוץ 20, הוא כתב, הוא מנחה, הוא איש יקר. והוא כרגע נמצא פה בשידור חי, רוצים לדבר איתו, אתה רוצה לשמוע מה הוא אומר? יאללה. בוא נשמע את הלל, הנה בבקשה, הלל, אנחנו איתך צדיק. שלום, שלום, עודד. מה שלומך? כמה פרגונים. תודה רבה לך קודם כל. אנחנו כן נמצאים כאן ממש בסמוך לשער יפו, בירושלים, סמוך למגדל דוד, הרבה הרבה אווירה ורוח של קדושה. חג שמח לירושלים, חג שמח לעם ישראל. 53 שנים חלפו מאז שהעיר חוברה ואוחדה ליחדיו, שוחררה במלחמת ששת הימים, והיום אנחנו כאן, יש לנו את הזכות הגדולה להיות כאן בעיר הזאת, העיר הכל כך יקרה לעם היהודי כבר אלפי אלפי שנים. אמנם אנחנו היום מציינים 53 שנים מאז שהיא אוחדה לה, אבל ירושלים והעם היהודי זה סיפור כבר של אלפי שנים. אז באמת כאן כבר בזמן הקרוב צפוי להיות מצעד הדגלים המסורתי שבעצם חולף מדי שנה גם ברחובות העיר העתיקה וגם מסביב לחומותיה. אנחנו כמובן נשדר ונהיה איתכם כאן עד השעה המאוחרת ביותר בלילה, סביב כל החגיגות המיוחדות אומנם שמתרחשות השנה עקב התפרצות מגפת הקורונה. אנחנו גם נהיה בכותל המערבי כמובן, ואנחנו נמשיך ונשדר במספר שידורים מיוחדים, עודד. אני ממש ממש ממליץ לך היום לא למהר לחזור הביתה, להישאר כאן ולחוות מאווירת החג הייחודית שיש לנו בירושלים. הלל, תודה רבה לך, בלי נדר נבטיח ונקיים, ונהיה פה ונהיה איתך, כי אם אתה שם, פרייר מי שלא איתך. תודה רבה, הלל, כל הכבוד לך. מחכים לך. מחכים גם לך. להתראות בינתיים, אנחנו רוצים להפסקה קצרה, אחרי זה יבוא לפה השף הכי גדול בעולם, הכי מצחיק בעולם, הכי מעניין בעולם, שף יהב יהיה פה עם משהו טוב לשבת, פרייר מי שלא יישאר איתנו. פרסמות וחוזרים. אני לא שחררתי את אברהם ואביור עדיין, כי רב בפרשה זה לא דבר שרואים כל יום. אז הם נשארים איתי פה לשמור עליי, אבל בינתיים, תכף אולי נגיע עם שיהיה זמן, אבל יש לי פה חבר, שלסיים את השבוע בלעדיו זה לא שבוע. השף יהב, מה שלומך? הרבה. אתה הצדיק האמיתי פה. עודד, תקשיב. מה הבאת לנו לשבת? הרגשתי שאמרו לעלות לירושלים. ביום ירושלים. ביום ירושלים, מצוין. מצוין. חברים, 10 קבין של יופי ירדו לעולם, 9 מהם נטלה ירושלים. לא, ירושלים, נכון, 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 נכון. ירושלים עיר מדהימה. השיער שלי לא מסודר, לא הייתי אצל הספר המון למה? זמן. למה? אז שכיף, שכשה, זה יהיה אחורה. לא, או בדיוק. לא, אז לא צריך את הכובע. תקשיב טוב. כן, נו. אז כן, זה בקום הקיפה שלי. כשאתה אומר לבוא לירושלים, אני מתייצב. זה עיר מדהימה. נכון. השוק הכי מדהים בעולם נכון. נמצא בירושלים. במיוחד שאתה יכול לגעת ולטעום. בעולם אנחנו קצת מוגבלים, נכון? זה לא קשר, זה כן קשר, אפשר רק פירות וירקות. כשאתה בא לירושלים, הלב נפתח, הלב מתרחב. עזוב שבודקים אותנו עם אקדח ככה בכניסה, נכון? לא אבל... לא, זה אקדח נעים. אקדח נעים, נכון? לא מרגישים. חברים, אוכל ירושלמי, יש דבר כזה? אתה יודעים מה זה? אתם לא... אין דבר כזה? אני גם אמרתי בירושלים, אני ירושלמי. בבקשה. אין על אוכל ירושלמי. כן. בייגל ירושלמי, כולם מכירים אותו. בייגל שנכנסים לעיר העתיקה, הריח שלו, שמביאים לנו אותו בחתיכת עיתון מפוצצת, בזעתר, תכף אנחנו נטבול. זה ירושלים, אוכל ירושלמי, וקיגל, קיגל ירושלמי. נכון. אז עכשיו, האשכנזים חוגגים בירושלים, כשאני מגיע לירושלים, אמרו לי, תביא לנו קיגל כשאתה חוזר. נכון. אז יש דרך לעשות כל כך בפשוט את הקיגל הירושלמי. חשוב לי, חשוב שתצביח להגיד, כי זה חשוב לנו הדבר הזה. קיגל ירושלמי, לוקחים את היתריות הכי פשוטות, היתריות הקטנות, הדקות. כן. עולה משהו כמו 7 שקלים לסקית, מבשלים כמו שרשום על האריזה, 6 דקות. תכף נהפוך את הסיר, עוד שנייה. 6 דקות מבשלים את היתריות. לוקחים שמן, לוקחים סוכר, קינמון, מבשלים את הכל ביחד, ואז עם 3 ביצים הם מכניסים לסיר עם נייר אפייה. עכשיו אנחנו נהפוך. הפרסים, שהם הופכים את האורז שלהם, קוראים לזה תעדיג. תעדיג. נכון? הם אוכלים למעלה את האדום. נכון, נכון. את התפוח אדמה הזה. טעים. אז גם האשכנזים הופכים סירים. לקחתי סיר, בכוונה לקחתי סיר גבוה וצר, והורדתי ממנו את הידיות. אפשר לעשות את זה גם עם סיר של ג'חנון, אפשר לעשות את זה עם סיר של קובנה, ומי שאין לו גם סיר רגיל, אם התנור מפחדים שתימס לו הידית, פרקו את הידיות, הכל בסדר. לעטוף בנייר אפייה. עכשיו אנחנו נדע אם זה הצליח. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה. וואי, וואי, וואי. חברים, קיגל ירושלמי. נפל או לא נפל, עודד? נפל, אני חושב שנפל. תרים, תרים, תרים. אני ארים. תרים, תרים.
יא סלאם. יאללה, תראו מה זה, חברים. קיגל ירושלמי צריך להיות בגוון הזה. יש כאלה שעושים אותו מתוק, יש כאלה שעושים אותו חריף. אני אוהב את זה חריף. אני גם, עם פלפל שחור, זה החוכמה. האשכנזים עושים את זה ממש מתוק, אני עושה את זה יותר חריף, טעים, תכף אנחנו נחתוך. זה גבוה שיראו את זה כולם, כי גם זה יפה, תראו, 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 זה. לא ירושלים, כתר ירושלמי, נכון? כתר חסידי, לגמרי. כן. אז אפשר לעשות את זה מתוק, קיגל מתפוחי אדמה אפשר גם. זה יותר רבה בגודל כל הסיר, נכון? נכון, ממש סיר גבוה, מוכרים את זה בכמויות, מוכרים את זה בכמויות בשוק, אנשים עומדים בתור ויש כאלה שמזמינים לשבת חתן, מזמינים מראש, אדוני, כבר אין לי סירים. תזמינו מראש או שתלמדו להכין לבד. מי שרוצה יכול להיכנס לפייסבוק, אני מעלה סרטון, איך הכנתי את הקיגל הירושלמי על זה. יש לך את זה? שף על גלגלים בפייסבוק, ביוטיוב, תמצאו את הסרטון. פשוט וקל, חפשו אותי, אתה שמו קיגל ירושלמי, תכף אנחנו נחתוך. וזה חריף או עם סוכר? זה יותר חריף עם פלפל שחור. אתם אוהבים חריף? בא בטוב. בא לכם? מה זה בא בטוב? הקיגל, דיינו. תקשיבו, זה כמו הוגה, עכשיו יש כאלה מניחים אותו על הפלטה, רגע לפני שבת. אני מניח אותו כשאני יוצא לבית כנסת בבוקר על הפלטה. וואי וואי. איזה חתיך! תראה איזה חתיך, תסתכלו. הפקדתי שומרים ירושלים. אבל ירושלים זה גם יתושים, תקשיב, סליחה. נכון, וגם מתל אביב יש. עוקצים אותי, אני בא פה לנחלאות להורים של אשתי, לא יודע אם יש אגם מגן סקר, מהאגם מגן עברדים, מגיעים היתושים עד אליי עוקצים אותי. אותי עוקצים, אותה לא. זה קורה. איך זה קורה? קורה, יש כאלה שהדם שלהם לא מושך את היתוש. אתה, יש לך דם אבל מושך. אבל למה אליי? לך יש דם מושך. כתם ושתה ושתה ושף. זה ממש ככה, הם משגעים אותי כל הלילה ואליה לא. אז הפתרון, חברים, עוקצים, היתושים עוקצים את הילדים שלכם בבית. מה עושים? סנו די. לא סנו די, די לסנו. לוקחים רוז... למרוח את התמיכה בקיגל. אפשר עם השמן של הקיגל. רוזמרין, חברים, תקשיבו טוב. אפשר לקנות עציץ קטן במשתלה. כן. אפשר לקטוף מהגינה איפה שמותר. צמח נהדר שהוא מבריח את היתושים. אני לוקח, כותף, יש לי מקום ליד הבית שאפשר לקטוף, שם באגרטל, וזה לא עוקץ את היתושים, לא עוקץ את הילדים, שבוע, שבועיים, מתייבש, כותף חדש, נגמר הסיפור, אפשר באותו דבר גם להשתמש בו על תפוחי האדמה, כשאני רוצה לעשות קבב, קבב טעים, אני לוקח רוזמרין, דרך אגב, רוזמרין זה עשב הטיבוש שיש בו הכי פחות מזיקים, לא כמו פטרוזיליה, בננה, בקוסברה, מלא בגים, מלא ברחשים, מלא לכלוך, ברוזמרין הם אפילו לא מתקרבים. בסדר? יש כאלה שלוקחים את התמצית שלו ועושים ממנו חומר מרוכז נגד קינים. הרי אומרים, נכון? כן, לבת שלי אנחנו שמים את זה של הקינים. נכון? תרסיס נגד קינים. שמן רוזמרין. שולחים את הילד לגן, אומרים לו, תשימו לו שמן רוזמרין. בסדר, הגננת? רק עכשיו חזרנו. לא, הסתגלות, כולם חזרו עם קינים. לוקחים את הרוזמרין, מצמצמים אותו בסיר, מרתיחים מים, מצמצמים, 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 מוציאים את הגבעול. מה זה מצמצמים? מצמצמים זה מרתיחים, עד שממש נהיה מרוכז. אוקיי. נכון? יש פה את השמן האתרי שלו. ואם בישלתי אותו חצי שעה, 40 דקות עם מים, אז בסוף משהו נשאר בסיר, בסדר? כן. מגיעים לתמצית של הרוזמרין. כן. אותה תמצית שמים או בשפריצר, או במקרר, שמים טיפה מאחורי האוזניים, יום, יומיים, אין קינים לילד. רוצים לפני השינה שלא יבואו יתושים, לא סומכים על הטיפ שלי לשים את הרוזמרין באגרטל בחדר, שימו לו טיפה מאחורי האוזן, תמצית של רוזמרין. זה, מה, זה, יוצאית ש... מבריח את הקינים, מבריח את הקינים ומחזק את המפרצים. תקשיב טוב, יש לי שני טיפים, על רוזמרין ועל צנונית. רוצה בלורית, אוכל צנונית. ממש ככה, הצנונית הקטנה הממזרתה שלפעמים מגיעה בסקיות גדולות, תאכלו, אני גיליתי את הפטנט קצת מאוחר מדי. נכון? מה, זה עוזר לנשירה? זה, כן, עוזר למפרץ לא להתעדות, מפרץ פרסי, מפרץ שלמה. נאמר, גורם לשיער להתחזק, שורש השערה. אז מה עושים? וזה גם רוזמרין. גם רוזמרין? רוזמרין, אותה תמצית שאמרנו. אותה תמצית טובה ליתושים, טובה למפרצים בשיער, טובה לכינים. כינים? ולמה, מה קשור רוזמרין? אולי גם טובה לקורונה. לא, לא בטוח. אני נגמרה קורונה, לא אמרו, לא אמרו בחדשות. למה רוזמרין? למה שאני מטייל פה בגן סאקר עם הילדים, שיחים על גבי שיחים של רוזמרין. עכשיו, זה לא צמח מוגן. אז יש מקומות שכן אפשר לקטוף, יש מקומות שלא, וגם אפשר לגדל את זה פרה בעציץ, בעדנית, בבית, בגינה, גודל, אל תשכחו להשקות, תשכחו להשקות מים בפעם, באף פעם, וצומח לכם הרוזמרין לתפארת מדינת ישראל. אתה לא הסברת לנו איך מכינים את הבייגל, או שסתם הבאת את זה? מה פתאום סתם? זה לא פלסטיק. איך מכינים את זה? בייגל ירושלים מבצק שמרים הכי פשוט. שמרים, מים, מים מפושרים, שמרים, וטיפונת סוכר. מה שגורם לצבע להיות כהה יותר, יש בפנים סילן. בסדר? מתכון מדויק אני אעלה, אבל סילן גורם לבייגל להיות בעצם כהה יותר, ואז אני לוקח אותו כדור אחרי שהוא תפח, לוקח מהמסה, מכניס את האצבע פנימה, כאילו עושה סופגניה, ואז מתחיל להרחיב אותו. מרחיב אותו, מרחיב אותו, מרחיב אותו, נהיה לי בייגל, הוא לא נקרא, זה בצק פגז. ואז תובל אותו במים, ותובל אותו בסומסום,
שם על תבנית עם נייר אפייה. מה המים עושים? המים בעצם מדביקים את הסומסום, לא צריך ביצה ולא צריך שטויות, ולאף אחד אין טבון בבית, מדליקים את התנור על 240, 220, 230 מעלות, כמה שיש. התנור רותח, מכניסים, אחרי 5 דקות יוצא בייגל ירושלמי, פריך, טעים, לוקחים בשביל הדאווין, זאתר, שמים בעיתון של ישראל פוזו, זה המוציא, אחר כך בהפסקת הטיטול, טובלים, והיה לה בלגן. אפשר בלבנה ולסובב. קחו אחד, תעשו אחרי זה... כן, זה זקו אותי, החקר. ומה רוזמרין, חברים? על הדרך. מה? תשמור, כן, כן, שיהיה לך לדרך חזרה. ומה רוזמרין, שאני עושה על האש בבית, שאני עושה על האש עם הילדים, אני רוצה לעשות קבב, כדי לתת טעם טעים לקבב, אני לא משפט אותו על שיפוד רגיל. לא, זה למה לא הבאת, נכון, צודק. צודק, יש שבועות, אסור. אתה בא לי פה עם רוזמרין, תביא איזה כבש. עוד מעט שבועות, תביא על שמנת. על שמנת, 38%, 12%, 14%. אנחנו גם אוכלים בשר בשבועות, אתה תחשוב. נכון, בארוחה אחת צריך לאכול, זה נכון, אוכלים עוד דג או בשר. אבל כשאני עושה על האש, אני לוקח גבעול רוזמרין, לא זה, ממש בשרני, שיחזיק לי את הבשר, אני מוריד ממנו את כל השיער העודף, ואני לוקח את הבשר ומשפד אותו על השיפוט של הרוזמרין. למה? למה? טעם של... אתה יכול להניח אותו ישר על הבשר, על הסטייק, מקבל טעם, מקבל עומק. ברגע שאתה משפד את הקבב שלך על שיפוט שהוא הרבה יותר בשרני, ממש ענף, לא גבעול, ענף, הבשר לא ייפול, אתה מניח על המנגל, ימינה, שמאלה. יש לו טריקים כאלה, הוא מביא טריקים. תקשיב! טריקים. הרי הכל מתחת לאף, השם ברא לנו עולם, רק תתכופף, תריח, תיגע, תיקח. מה? אתה הולך לסופר, קונה שיפוד מוכן. הנה, הבאתי לך שיפוד, למה לא לקחת, אמר? למה? מה יש בטבע? יש מרווה, יש רוזמרין, יש טימין. זרוק על תפוחי אדמה, קסם במטבח. לא צריך תערובות מתפונפנות שבכל מיני שווקים שיש. גם הם צריכים פרנסה. אבל הטבע נתן הכל. הם שאלה, רק ייבשו לנו לא, את זה. עוד שאלה האחרונה, זה יפה מאוד על, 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 על הקיגל המקסים הזה. כן. איך אנחנו לא שורפים את הסוכר שלו? יפה. קרמל. כדי שלא יישרף לכם הקרמל, לא משנה מה אתם עושים, איזה מתכון, גם מתכון של קינוחים, הרי ממיסים סוכר בסיר. עכשיו אתה יכול לעמוד שעה ליד הסיר לערבב, לערבב, לא יהיה קרמל. שנייה הלכת לראות מה יש בוואטסאפ, נשרף כל הסיר, הקף נדבקה. מה עושים? שמנו כוס של סוכר, שם 2 כפות של מים. המים בסוף יתנדפו ויתעדו. אז זה נותן לך את הזמן למקדם ביטחון, קפצת לרחוץ ידיים, עזבת שנייה את הסיר, וישאר נוזלי, ואז אתה גורם לקרמל להיות, לקחת את היטריות שבישלת, זרקת פנימה, הרבבת מהר, סוכר, קינמון, 3 ביצים לאט לאט שלא יהיה חביתה, תבנית עם נייר אפייה חשוב. אבל זה נהיה גושים, איך זה איך דורים? לא נהיה גושים, הסוכר נמס. ברגע שהסוכר ברתיחה הוא נמס. אם נהיה גושים, תנמיך את האש, תמשיך להרבב. אוקיי. מערבבים, מערבבים, מערבבים. סוכר לבן הכי פשוט, מי שרוצה להשתדרג, סוכר דמררה או סוכר חום, כל אחד מה שרוצה, מצאו שאין באמת הבדל ביניהם, בסדר? בין מה? בין סוכר לבן זה? כן, כן, כן. אותו דבר? כן, אבל אל תגיד את זה, זה לא יפה. אל תגיד, נכון, אסור להגיד את זה. זה הורס את זה, תגיד את זה, לא, לא. הורסת לי את הילדות עכשיו. היית בא לבית קפה, יש סוכר לבן, סוכר חום, הייתי אוכל, אני אשתה עם סוכר. כן, אל תרוס את זה, סוכר חום אני אשתה. פותח סוכר חום, די. אבל השפי, אבל צדיק היקר, איזה עוד מאכלים ירושלמי אנחנו מכירים שאנחנו נדבר על זה? מאכלים ירושלמי זה, בשבילי אין לי מאכלים ירושלמי, יש להגיע לשוק ולקטוף כל מה שהיד משגת. אני אישית ביום שישי לא מטייל בשוק, אלא אם כן רגע לפני סגירה, לפני שהשבת מגיעה, שעה וחצי לפני שבת עוברים קרוזים לסגור את השוק. זה הקסם שקורה בשוק. לי יש מזל, ההורים של אשתי מנחלאות, אז אנחנו עד הרגע האחרון יכולים להתאם בשוק. מה הקסם ברגע האחרון? הקסם ברגע האחרון שכולם מוצאים את הבסטות החוצה, ופתאום פטרוזיליה שעלתה 3 שקלים עולה לך 0.5 שקל, הפטריות שירקבו לו עד יום ראשון עולות פחות, לא נשארים עם סחורה. אבטיח עלה 4 שקלים, פתאום 0.5 שקל. לא יישארו עם המסה. מה עם הקובי? המחל של השוק זה קובי. כי בירושלמי, אוכל קורדי, הקורדי משתלטו על השוק. השוק העיראקי, השוק הקורדי, להסתובב בין הסמטאות, לאכול מפתיליות, לנגב חומוס. חומוס. הרי אומרים שהיהודים לא יודעים לעשות חומוס, נכון? שקר וחזב. אנחנו למדנו את הטריק. וגנמנו את הפטנט, נכון? זה של בני דודנו, הם עושים חומוס פגז, אבל אנחנו יודעים גם להכין. יש מקומות מדהימים בשוק, בכל מיני רחובות צדדיים, שימו כובע, שימו משקפיים, ולכו לטייל, לכו לאיבוד בסמטאות של השוק. אני מרשה לילדים שלי, במיוחד היום שהשוק גם מתוחם, בודקים לך כניסה, חום בכניסה, חום ביציאה, אתה לא יכול לצאת מהשוק, לכו, קחו 20 שקלים, לכו תבזבזו, תטיילו. הוא לארג'. שם אותם בבוקר, בא לאסוף אותם בערב, עושה להם קייטנה. לא, 20 שקלים השטר הישן, שלא מכבדים אותו. הבנתי, בטח. לא, קחו 20, קחו 2,000 שקל, תחלו 20 שקל. ירושלים, יש בברצלונה את השוק לבוקריה, יש בעולם שווקים, אין מה להגיד.
אבל ירושלים זה שלנו, זה לבוא לקנות זיתים, זה לבוא לקנות לבנה, קיבה, קיגל ירושלמי, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן, זיכית אותנו. וואי, לא נשאר למערכת. שמעתי שבמאה שערים יש הרבה כאלה שאוכלים קיגל. יש מלא, יש מאפייה במאה שערים, מאפיית נחמה, קיימת למעלה מ-100 שנה, מדהים. אני בא ביום חמישי לירושלים, גם לבני ברק, רחוב רבי עקיבא, אבל גם לירושלים, ביום חמישי, בשעה 8:30 בערב, כאילו אמצע היום, כל החנויות פתוחות, ילדים עם עגלות, אין ילד בעגלה, האמא שלחה אותה לעשות קניות, רואים פיצוחים, רואים שקיות ענקיות של פופקורן, מדהים, 9:30 בערב, כאילו 8 בבוקר, הרחובות עמוסים כל טוב, והמאפיות, המאפיות שעובדות לתוך הלילה, אפילו 24 שעות, תגיד לי מה? מה? ירושלים, מה אנחנו עושים? חולון, רעננה, בוא נעבור. אני מקווה שאתה מחנה ומטייל קצת לפעמים. הרבה שנים רוצה לעבור לירושלים. אשתי אמרה לי, בוא נעבור לירושלים. אני חושב שזה נכון, אני חושב... ההורים שלי מנחלאות, בוא נגור בירושלים. אמרתי לה, עזבי, העבודה שלי במרכז, שף על גלגלים, היום אני בכפר סבא, מחר אני ברעננה, אני לא יעלה וירד. היום יש כבישים, תוך 40 דקות אני יוצא מהבית בחולון, אני מגיע להורים שלי, של ההורים של אשתי ברחוב שבזי, בשעה 40 דקות אחרי זה. מטורף, פרצו פה את הדרך לירושלים, תרתי משמע, ממש ככה. יפה מאוד, אתה צודק בכל מילה, איך אנחנו יכולים להיפגש יותר? כן, פעם שבוע, יום חמישי. אתה בא לפה? למרות הפקקים, אני בא. אתה בא? אני בא. אתה צדיק גדול. שבועות, שבוע הבא, נבוא. יאו, השף, יש לכם שאלות, אחר כך תשאלו אותו. לא, תעשה אותנו קבוע אחריו, נוכל לאכול קיגל. אתה לא, הנה, חבר'ה, זה פה שלכם, פרוסטיים. אני פורס, בינתיים כמה מילים. אנחנו כל שבת יש לנו אחרי תפילה, סיפורי מעשיות בבוקר. נו. אנחנו עושים סיפורי מעשיות, ומכינים קיגל, וזה, זה... באמת? הנה, זה מתאים לכם. זה מעולה, אני אקח את המתכון. עולה, יצא חריף. הם עשו מקודם את הפרשה בראפ של המדבר. שמעתי. עכשיו, אנחנו לא נגיד קדימה עוד, אז בואו, פספסנו את הפרשה הקודמת. יש לכם, נכון, אפשר לראות את הפרשה הקודמת? הם הביאו, כן. אבל לפני שאני אכנסה את זה, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להיפרד. לא, אנחנו לא נעשה, משימו לך את ה... לא, אני יודע, אני יודע, אני יודע, אבל אני רוצה להיפרד מכולם. תודה. יום ירושלים. אז תודה רבה שבאתם שוב. תודה. נראה את הפרשה שלכם הקודמת בקליפ עוד מעט. השף יעבור גם שבוע הבא בלי נדר. מביא דברים חדשים, בטח משהו לשבועות, אני מתאר לעצמי, נכון? כי בכל זאת, צריך להחליף קצת. תביא את הקבבים. לא, לא, לא. תביא משהו חלבי יותר. אנחנו נכין, לפני שאנחנו נפרדים, וניפגש גם ביום ראשון בשלוש בצהריים, עוד לפני שבועות, נכין לכם שבת שלום, ויום ירושלים שמח. תודה רבה שהייתם איתנו. ותראו לכם דבר אחד אמיתי לגמרי. באמת, ירושלים זה חג. וכל מה שאני אומר פה על ירושלים בא מתוך הלב. אל הלב שלכם, כי זה יוצא מתוך הלב. אנחנו אוהבים כולנו את העיר הזאת יותר מכל הערים בעולם. וחולמים עליה, ונוסעים אליה, ואני זכיתי להיות כל יום רואים בירושלים, בזכות העבודה שלי, וכל פעם שאני עולה לירושלים, אני נהנה ומתענג מכל רגע. מאחל גם לכם לבוא, לבקר בירושלים, לטייל בירושלים, כי אין, זה לא סיסמה, זה לא קלישאה, באמת אין כזאת עיר בכל העולם. ומקווה שכולכם ניפגש בירושלים, גם היום בירושלים, אנחנו גאים לשדר בירושלים ולהיות תמיד בירושלים, אולי גם בעתיד נעבור לירושלים, שלנו יום ירושלים שמח, שבת שלום, הקליפ של פרשת השבוע של רפ הפרשה, אנחנו נפגשים בשלוש בצהריים ביום ראשון הקרוב, שבת שלום, להתראות.